באמת, כתבת בפייסבוק שלך שברוך השם השטח בוער. אתה חושב שזה יפה להזכיר לאלי שי את הכרמל ככה? יש פה גם רואה בתוכנית. לא, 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 לא. מי שמדבר, סיכום השבוע שחלף מזווית מעט שונה, עם אריאל ברמן וחברים, חמישי ב-11 בלילה, כאן בקול חי, ובשידור וידאו באתר קול חי. מי שמדבר.